עולם שמח, כתבה ריקי זקן. יש בחוץ עולם שמח, אלון וברוש, מעליהם עורב צורח. ויונה אל החלון ניגשת, גור גור גור, הומה, יש בחוץ עולם של מנגינה. בסתיו עלים מקשקשים, שרים את שיר אריש ראשים. וסנאים רצים במלוא המרץ, נופלים מגוזים מראש צמרת. ובחורף טפטף בא הגשם, מתמלאת שלולית הידד, גשם מתופף לו על הגג. טיף טוף, טיף טיף, עליז, הידד לגשם ששר ומתיז. העולם בחוץ שמח, מעלה חיוך זורח. כמו שמש באביב, וגלים מתנפצים, ושכפים עפים קופצים. בעלי כנף יוצאים, מפרח אל פרח, בין קוץ לדרדר, העולם בחוץ, מאושר. חברים לובשים ארוך, חברים לובשים קצר, והעולם בחוץ לכולם שר. במזג אוויר חמים, במזג אוויר קר, העולם בחוץ שמח ומאושר. מדוזה, עליזה, סיפור קיץ, עליז, כתבה ריקי זקן. גברת מדוזה יצאה אל הבריזה, בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת? והנה בפינה מאחורי צדף, דג זהב מתרוצץ ללא ערף. ראה מדוזה עליזה, האם אפשר? שאל אותה, ושחה יחד איתה. מדוזה ודג זהב שוחים יחדיו, את מי הם יפגשו עכשיו? והנה בפינה מאחורי הצה, דקה ירוקה
וקטנה, סוסון ים, דואר, אנה ואנה. ראה מדוזה, עליזה ודג זהב, שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם, ושחה יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה בפינה בין צדפות כסופות חותר צב קטן, סביבו בועות. ראה מדוזה, עליזה, דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם, ושחה יחד איתם. והנה, נגד הרוח, שוחה לו דג נפוח, האם אפשר? שאל אותם, ואי אנה, שוחים כולם. ראתה המדוזה שהיא נגד הבריזה, הסתובבה, מעט מים התיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שדפות כסופות מצב קטן היא נפרדת, להתראות צב קטן. ליד הצדקה ירוקה סוסון ים בשינה שוקע, להתראות סוסון. בתוך צדף דג זהב נכנס לישון, להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה הדגים. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית, העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים.
ירקות מעורבבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. תפוחים, כתבה ריקי זקן. תפוחים נפוחים על העץ צומחים בכל מיני זנים מוצלחים. תפוח ירוק חמוץ מתוק, תפוח צהוב, רך וטוב. תפוח אדום, חזק ומתקתק. תפוח עסיסי או תפוח מיובש. ולראש השנה, תפוח טבול בדבש. יש תפוחים שחוטים ותפוחים מאוחים, או פלחים חתוכים לכל האורחים. תפוח בריא, כך או אחרת. תפוח בריא לאדון ולגברת ולכל ילדה וילד. מקצועות, כתבה ריקי זקן. מקצועות רבים יש בעולם, בואו ונכיר את חלקם. בטבח, אל המטבח, לש לש לש, בצק, בשתי ידיים טובות, והופך חלות והוגיות. בקבאי, לכבות את השרפות, טיב טיב טיב, מים מצינור מטיב, האש נגמרת, הוא מחריב. במורה אל תלמידים, מלמד לפתור תרגילים, מקרוב ומרחוק, מלמד מילים ואותיות. ברופא למרפאה, את פעימות הלב שומע, דו דו דודים, נותן תרופה ואומר שתהיו בריאים.
בספר, למספרה. גביר גביר גבור, עם מספריים. מקצר את השיער, אחת ושתיים. בזמר, אל הבמה, עם מוזיקה, בנשמה. לילולה, שר ברון, במיקרופון. מקצועות רבים יש בעולם, הכרנו את חלקם. סלט, רגשות, כתבה ויקי זקן. המצרכים, שתי כוסות שמחה, אחת כוס סליחה, שתי כפות שלום, אחת כף הצלחה. חצי כוס מיץ רגשות, קמצוץ מתיקות עדינה, אבקת ידידות ולבבות נקישות. אופן ההכנה, אם ניקח קצת שמחה, נערבב עם סליחה, נוסיף ברכה לשלום והצלחה. נפחת מתרגשות עם קמצוץ מתיקות עדינה ונשפוך פנימה. נפזר בנדיבות אבקת ידידות ולבבות לקישות, טוב לב, אומץ לב, רוחב לב. סלט רגשות מוגש לכל אוהב. ביי ביי. כל יום הוא חוויה, כתבה ריקי זקן. יש ימים שקטים כמו שמש, יש ימים רועשים כמו גלי הים, יש ימים נוצצים כמו קשת בענן, יש ימים ירוקים
כמו עלה, רענן. יש ימים זוחלים, כמו שבלול, בשדה. יש ימים צועלים, כמו היום הזה. יש ימים שעוקצים, כמו קקטוס. יש ימים מעצבנים, כמו יתוש. יש ימים מתוקים, כמו סוכריה. כל יום הוא חוויה. שאתה שמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה, להטיל יראה. והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ, אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם צירה יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור. מסיבה בה, כתבה ריקי זקן. אל תיקחו לי את הכיף, אני לא מרגיש עייף. מסיבה בה, סמבה, אל תגמרו את המסיבה בה, כי סבבה. אל תחבו לי את המוזיקה, אני עדיין לא הולך, יש לי עוד כוח, אל תשאלו איך. יש לי עוד כוח, תראו, אני מחייך. גם הקוסם עדיין לא פורש, הוא רק הדליק את האש, זה מאוד מרגש. ודרמה ותופים, אין זמן לפטפוטים. המוסיקה עולה וידיים מעלה, אז יאללה, בואו נרקוד.